ברוכים הבאים לוועידת הנשים של המדינה, של ידיעות אחרונות. אנחנו עכשיו על המוזיקה, על התרבות, על המקום הכי מושתק שאולי לא מספיק מדברים עליו, ואנחנו פה עם שירי מימון ועם דלית רצ'סטר, כדי לדבר בדיוק על העניין הזה, לנסות לברר מה קרה בשנים האחרונות שקולן של הנשים המוזיקאיות, היוצרות, נעלם, באלף ובעין. את הרגשת יום אחד בשיא התהילה, בשיא ההצלחה, שירי, חוזרת משיקגו, סוגרת אולמות, סוגרת מופעים, מוכרת כרטיסים, אבל את מרגישה שזה לא מתורגם למספר ההופעות בשטח. קודם כל שלום. היי. מה נשמע? בסדר. מה קורה, דליטוש? בסדר. שירי, שלום. בסדר. אבל בכל זאת. אבל בכל זאת. תראי. אין ספק שבתעשיית המוזיקה יש פחות נשים מגברים. בטח גם דלית יוכל להעיד על זה. ברגע שמגיעים שירים אליהם לתחנה, אז מגיעות מספר נשים מועט, והמון המון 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 גברים. זה כאילו, יש המון זמרים. ובכלל, נקודת ההתחלה של נשים בכללי, היא תמיד נקודת ההתחלה יותר נמוכה, יותר קשה, בגלל הרבה סיבות, אנחנו ככה מדברות רגע בכללי. כן, אבל אני רוצה ללכת... בתעשיית המוזיקה אפילו עוד יותר, כי יש גם מגדרים שלמים שבכלל לא יכולים לשמוע אותם. למשל? למשל המגדר הדתי כמובן. מגזרים שלמים. המגזרים, לא המגדרים, נכון, סליחה. המגזרים והמגזר, גם לא הדתי, יש לי הרבה קהל דתי אגב. זה בעיקר קהל החרדי וכו', וזה בסדר, אני באופן אישי לא פונה אליהם, אז זה כבר מראש ידוע, אבל בגלל אני אומרת... למה פחות מזמינים זמרות להופעות בשנים האחרונות בישראל? למה נשים פחות מופיעות על בנות בשנים האחרונות? אני אגיד לך מה, אני חושבת שאנחנו צריכות לקחת הרבה הרבה אחורה, ואני מדברת על החינוך. אני מדברת על החינוך הביתי שבנות... זה כבר הפתרונות. אני רוצה שתספרי רגע מה הניע אותך יום אחד להרים טלפון לשר התרבות ולהגיד לו, שמה, זה לא יכול להימשך ככה. אוקיי, אז מה שהניע אותי זה שאני ראיתי במו עיניי, במהלך כמה שנים, פשוט העדפה של זמרים על פני זמרות, וסליחה שאני אומרת בצורה כזאת בוטה, ומחיקתן. ברמת פסטיבלים ענקיים בארץ, ברמת אירועי קיץ שיש בעיריות, שיש, שאת יודעת, שמשלם המיסים, משלם, מגיעה עירייה ורוצה לקחת, כאילו, לעשות פסטיבל גדול של 3 ימים, ואת רואה מודעה שיש בה רק גברים, זמרים. עכשיו, אני היום נמצאת בנקודה שבה אני יכולה לעשות את זה. כי אף אחד לא יכול להסתכל עליו ולהגיד, מה את בוכה? אני לא בוכה. אני במקום מדהים. כן, כן, כן. אני עושה את זה. זה לא בכי. אני עושה את זה. אני עשיתי, אני בעצם התקשרתי לחילי ואמרתי לו, תשמע, אני רוצה שנדבר. אני רוצה להציף בפניך את המצב של אנשים בתעשיית המוזיקה בישראל, וזה חשאי, אני מבקשת ממך, אני מדברת על זה עכשיו, כי זה היה כבר לפני עוד מעט שנה. שנה. אני לא רוצה, זה לא, אני לא מדברת עליי, אני לא מדברת על עצמי, אני רוצה לדבר איתך על זמרות ותיקות שחיות במדינת ישראל, שאני גדלתי עליהן, ואף אחד לא יודע איפה הן בכלל, ולא שומעו עליהן, מופיעות בקושי. ואני רוצה לדבר איתך על הדור הבא שיבוא אחריי, ואני רוצה לדבר איתך על הדור שקיים כרגע. ועל המחויבות של המדינה כלפי האירוע הזה. גדלית, אני רוצה להכניס אותך רגע. בטח, ללופ. לשיחה שלנו. את משדרת בגלגלצ, ותכף תספרי לנו מה עשיתם, אם בכלל, כדי קצת לשנות את, את המציאות הזאת. שירי, אבל כשאת שומעת את שירי שנייה, כן. כשאת שומעת את שירי, את הזווית שלה כזמרת מבצעת, שנמצאת בשיא ההצלחה, ובכל זאת רואה אירוע אחרי אירוע, שמאורגן על ידי המדינה, על ידי השלטון המקומי, ונשים לא נמצאות שם. את ערה לזה? בטח שאני ערה לזה. יש לזה המון המון סיבות. קודם כל, נתחיל בנתונים ובמספרים. לישיבות הפליי של גלגלץ, אני נמצאת בגלגלץ כבר 16 שנה, לגלגלץ על השולחן מגיע מסך כל הסינגלים, רק בעצם רבע מהסינגלים שמגיעים. הם של נשים. הם לא רק של נשים, בוא נשים את זה על השולחן, של נשים או של פרויקטים שמעורבים בהם נשים, כי גם אם יש צמד שאחד מהם זה אישה, אז זה נחשב אישה, בוא נודה באמת, או ג'יין בורדו, זו אישה, למרות שזאת להקה. מסך השירים שנכנסים לפליי שבהן יש נשים הוא 40%. זאת אומרת שכבר כאן יש סוג של, אני לא אגיד אפליה מתקנת, כי זה לא אפליה מתקנת, אבל יש כאן משהו לטובה לצד גלגלץ, אני אגיד. ניסיון לאזן.
יש כאן יותר ניסיון לזה, יש כאן יותר, אני יכולה להגיד, בתור שדרנית, עורכת, שאצלי באמת באג'נדה האישית שלי, שיותר לשדר נשים, ולי חשוב, וגם אני יצא שבאופן אישי, מאוד מאוד אוהבת זמרות, מאוד אוהבת כל נשים, מאוד אוהבת כולם של נשים. מי לא? יש כאן, לא. אני חושבת שמה שחשוב, וזה מה שהיא אמרה עכשיו, כי כן, זה עלה ל-40%, זה לא היה. זה היה, זה היה, אוקיי. זה תוקן, אבל זה מה שמעולה, אני חושבת שבסופו של דבר, אין לי סטטיסטיקה. תשומת הלב והמודעות. זהו, זה רק המודעות. זה מה שרציתי, פשוט להציף. מה שמעת אצל חיליק? אז זהו, זה מה שרציתי להציף, הוא הקשיב לי. השנייה, רק רציתי להציף את זה. אמרתי, אני רוצה שתראה, הוא היה בהלם. כי את יודעת, וזה בסדר, זאת אומרת, יש יותר גברים, וזה בסדר, גם גברים מפרנסים, גם נשים מפרנסות. זה לא ברמת, כאילו, תשימו נשים כי חייבים לשים אותם. אנחנו לא פחות טובות מאף אחד. אני רק רוצה להזכיר. אני לא רוצה שזה גם עכשיו כל השיח הזה יהפוך למין איזה התקרבנות. אנחנו לא שם בכלל, אני חושבת ש... זה בסדר. לא, אני חושבת שאני רק אומרת פשוט ש... כמות הנשים, את יודעת, במציאות עצמה, היא פחות מגברים. אז ברור שהקול של הגברי יישמע יותר. אממה, בסוף, אנחנו אני רוצה... חצי חצי. בדיוק, אני רואה... לא. גברים ואנשים. בעולם. כן. נכון. מה, אבל שווה ושווה? אני מדברת על תעשיית המוזיקה. יש יותר נשים, 51. רק רוצה להזכיר שגם עמיתנו היקר רז שכניק וידיעות אחרונות ניסו להניע איזשהו מהלך במקביל, כמובן בלי לדעת ששירי מייצרת נתיב לשר החינוך, לשר התרבות, ואכן הצליחו באמת להשיג את אותה החלטה, שאם מדובר בכספי מדינה, כמו שאמרת, בכספי משלם המיסים, אכן חייבים שזה יהיה מאוזן מגדרית ויהיו יותר נשים. אז קודם כל, את כבר מרגישה את זה? זה ממש קרה עכשיו. בעצם ההחלטה הזו, ובעצם ה... זה סוג של בעצם החלטה שמגיעה מלמעלה, שמגיעה לכל מי שצריך, של את החברים, אתם חייבים לשלב אישה או זמרת ותיקה. כן. זה ממש כבר... ותיקה זה מעל גיל מסוים. אני לא יודעת אם זה מעל גיל... אני לא יודעת, אבל זה, את יודעת למי מתכוונים, כאילו. כן. ויש גם משהו בכלל, אם אנחנו מדברות על נשים בכללי, שאישה שמתבגרת ואישה שמזדקנת, גם אם היא עושה את זה ביופי ובאושר ובשמחה, זה הופכת טיפה לפחות רלוונטית, ואנחנו רואים את זה, אנחנו רואים את... שירי, פה את מכניסה העניין של זמרים ותיקים וזמרות ותיקות, זה בעיה אחת. כן, זה בעיה אחרת. בוא ניקח רגע, כי אני חושבת שבאמת, אני מבינה את זה, אבל בוא נגיד דין זמרת ותיקה אחרת, כי דין זמר ותיק אחר שיש לו את אותה בעיה, אז אני לא חושבת שכאן אפשר להשאר... ממש לא נכון. רציתי לשאול אותך... אבל זה ממש לא נכון. תראי את שלום חנוך המדהים, שלמה ארצי ההיסטרי, ברי זכרוב המושלם. הם באותם גילאים של עוד הרבה זמרות שאני יכולה להגיד לך היום שבכלל לא מזמינים אותם. גם מיק ג'אגר, רדיוהד, הם מבוגרים יותר. אבל אני רק אומרת, שוב, שזה משהו שזה לא נכון לא להתעסק איתו. זאת אומרת, אני אומרת, על כל הדבר הזה בכללותו, זאת אומרת, זה גם נמצא שם. דלית, אני רוצה לשאול אותך, באמת כמי שמנסה לשנות, לשפר, אני אתמול קראתי את ממוצע השמעות בתחנות האזוריות. תחנות האזוריות, כן. והרוב הוא באמת רוב גברי. כן, לגמרי. את אומרת שזה לא מדגם מייצג. תראי, אני חושבת שהשמעות, כשזה, יש דבר שנקרא סינדיקציה בתחנות האזוריות. מה זה אומר? זאת אומרת שעכשיו כשיחצן מסוים רוצה לקדם עוד שיר ולהגיד את השיר הכי מושמע, הוא גורם לו להיות מושמע, נגיד, ברדיו תל אביב, רדיו חיפה, בארבע תחנות רדיו, זה יכול להיות גם משמעות בלילה, זה יכול להיות... הכל כולל הכל. זה אמר אחד, יש 40 משמעות ביום, כן. ואני לא שמעתי את השיר אפילו פעם אחת. אז השמעות זה דבר מאוד מאוד בעייתי, אני חושבת שזה דבר מאוד בעייתי למדד מסוים, להצלחה של שיר או של אומן. במיוחד היום, בעידן, יש המון המון מדדים אחרים, ואנחנו, לצורך העניין, כשיש לנו את המצעד השבועי בגלגץ, אז המצעד הוא באמת שקלול של גם השמעות, אבל השמעות באמת מצד אחד, מצד שני שזה, מצד שני שלישי שירותי סטרימינג, מצד שלישי הצבעות. אפשר רגע לדבר על הפיל של בחדר? איזה פיל? הפיל הזה שבגללו גברים, רגע, שבגללו גברים יהודים בישראל אינם רוצים לשמוע זמרות. שנייה, אני רוצה רק לדייק את זה, את נגעת בזה מקודם. הרי לא, ברור שלא מדובר על הלכת ולהופיע בבני ברק או בקריית ספר. אלא מאי, שהיום יותר ויותר מועצות מקומיות רוצות או נוטות להתחשב בקהל הדתי שלהם, ויותר ויותר גברים, בסופו של דבר, הם אלו שמקבלים את ההחלטה לא להזמין נשים. נכון. אז בואו רגע נדבר על העניין הזה. זה לא חזק ממך, שירי מימון? כן. חוקי ההלכה ו... זה חד משמעית יותר חזק ממני. אני פשוט אומרת שחייבים להעלות את זה למודעות,
אבל בסופו של דבר, כשזה לא בידיי, זה לא בידיי. אני אמשיך לעשות את מה שאני עושה. אבל אומרים לך, זאת ההלכה, זאת ההלכה, והיא מחייבת אותה. לי לא אומרים שום דבר. אותך לא מזמינים פשוט. כן, לא שמזמינים. אני שוב פעם אומרת, אני לא רוצה שזה יידרדר. אני רוצה שזה או יישאר במקום, או שפשוט... איך? איך עושים? התחלתי קודם להגיד, דיברת על חינוך. אני מרגישה שהרבה הרבה... אם אני מסתכלת סביבי, אז לי יש גיטריסטית שקוראים לה זוהר גינסבורג, והיא גיטריסטית מדהימה, אבל היא בין הבודדות, ברמת בודדות, אני יכולה לספור לך אולי יד אחת, נגניות שנמצאות בהפקות. ואז אני שאלתי את עצמי ממש שאלה, וגם אותה. אמרתי, תגיד, יש לך תלמידות? כי היא מלמדת גם גיטרה. והיא אומרת, כן, יש לי המון תלמידות, אני אומרת להם, לאן הן נעלמות? ואיפה שם הנקודה שבה נשים מניחות אולי לחלומות שלהן, אולי זה בכלל לא חלום, אולי זה תחביב, וזה לא מקצוע אצל נשים ויותר אצל גברים. וזה נגיד משהו שאני ממש מרגישה ש... וואו, איך היית רוצה שזה משתנה? תגידי, היום תבחרי, היום נגיד יבואו לך שני מתופפים. שניהם טובים באותה מידה. אני בוחרת את הטוב. אני אבחר את מי שיותר... לא, לא, בסדר, זה ברור. בואי נדמיין, זה לגמרי דמיוני. ששניהם טובים באותה מידה, האם תעדיף את האישה? את בעצמך אומרת שהתעשייה הזאת היא בתת ייצוג. נכון. אנשים הם בתת ייצוג. מלכתחילה אתם מדברות על נקודת מוצא שהן נשים נוכחות הרבה פחות בתעשיית המוזיקה. אז תתני לה העדפה מתקנת? אם היא טובה, כן. כן, היא טובה. ולכן אני באה ואומרת, אני מדברת על כל האישה, ואני מדברת על זה שאני רוצה להביא את זה למודעות, שיבינו, אנשים רואים הרבה את הבחוץ, רואים הרבה את כל השופוני, רואים הרבה זמרת מפורסמת, זמרת השנה, זמרת העשור, זמרת, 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 אבל בסוף, כאילו, בנתונים, זה וואו, זה מביך, זה עצוב אפילו. אז אני באה ואומרת, רק להציף את זה, והיום פגשתי מישהי שאחראית על, היא מלמדת הרבה, יש לה תלמידים שהופכים להיות שדרי רדיו, ואני לא זוכרת את שמה, והיא הייתה היום באיזה רעיון שהייתי וזה, והיא אמרה לי, בונה, זה מדהים, אני פתאום קולטת שלא שמתי לב. שאני משדרת שירים וזה וזה וזה, ואני לא שמתי לב, ואני רוצה גם להעביר את זה לתלמידים שלי, שישימו לב, שכאילו יש, רק תשימו לב, זהו. דלית, יש לך לתקן. תראה, אני חושבת שלשים לב עכשיו, לשדר יותר נשים, זה אני, ואני גם עושה, זה קצת... עשיתם את זה, בכלכלה. זה קצת, זה כן, לא, זה כן, זה משהו מאוד חשוב, אבל זה קצת כמו פלסטר. כי בסוף הבעיה היא הרבה יותר עמוקה ביסודות שלה. תראי, מצד אחד, היה פה עניין של המגזר, בוא, הדתי חרדי. מגזר, רגע, שני, לא, יש לי פה שני נקודות, שתי נקודות מאוד מאוד חשובות. מצד אחד, המגזר הדתי והחרדי, זה מגזר שלא שומע נשים, וזה בסדר, אתם יודעים, אישה ריבוע היה אצלי בגלגלה, אחד הזמרים הכי מצליחים בישראל. שכיסה את עיניו כשהוא הופיע בפני נשים. לא, זה אחד אחר. אחד אחר. לא משנה, לא חשוב שמות. ושאלתי אותו, הוא עשה קאבר לזמרת בשם ענת מלמוד, את פתח יודעת מי זאת? ענת מלמוד. כן, כן. והוא עשה קאבר, ואמרתי לו, וואו, איזה קאבר יפה, אבל אמרתי לו, אבל אתה לא תופיע איתה, אתה לא, אתה כל כך, דיברת על השוק, אתה לא תזמין אותה, עכשיו, הוא אמר לי, אני מצטער, זאת האמונה שלי, ואני מכבדת, אבל יש כאן איזה קונפליקט, כי אוקיי, הוא מאוד אוהב, איזה קונפליקט? אבל נוצר כאן, זה הקונפליקט. לא, הוא מאוד אוהב, אבל זאת, זה בסדר, אבל היא צריכה להתפרנס. בסדר, אבל הוא, מה, הוא צריך לפרנס אותו, זה בעיה שלו, זה בעיה שלו. רגע, תגידי את זה לשירי, לא לי. אני אומרת את זה לשירי, אבל רגע. אני הוא אותו זמר לא מופיע עם נשים ועוד הרבה. רגע, אבל כאן אני מגיעה לטענה שלי. ונוצרה כאן, אני חושבת שזה משהו, החוסר ייצוג בנשים, ואני לא רוצה, לא מאשימה אף אחד חס וחלילה, אני פשוט מנתחת את התופעה. חוסר הייצוג בנשים הלך והחמיר. נכון. שהז'אנר שנקרא הרוק, המוזיקה היהודית הדתית יותר, עלתה. ומה שקורה כשהכוכבים הגדולים בארץ, הם זמרים, שהם לא ישירו עם נשים. נכון. ולא חשוב שמות, ואני שוב נגיד, כי הם מלכים אחד דתי שני, ויש להם ביצועים, והוא בברכת הסולטן, והוא בעלה, והוא זה, ושרים ככה. אז איכשהו, זה כמו, אתם יודעים, זה קצת כמו שיש עובדים, ויש את מי שמעשן בעבודה, סליחה על המסר השגוי, ואז כאילו יש את מי שיוצא הפסקת סיגריה והוא בחבר'ה, ומי שלא הולך לשן אז הוא לא בחבר'ה, זה בדיוק אותו דבר. וזה משהו, זה מין כדור שלג שהולך ומתגלגל. אין לי מה... מה השורה התחתונה? מה את רוצה להגיד? אין לי שורה התחתונה, אני אומרת שזה אחת הסיבות שבהן יש איזה brotherhood of men בחוד החנות. הנה זה יצא לכן, אחרי כמה זמן... אבל זה משהו שהוא ברור. בואו רגע, אחרי שדיברנו על החומה ההלכתית, אנחנו פה
בנות. אנחנו פה מול קיר הלכתי לכאורה. אני אגב, בתור נטיאלה שעבר יכולה להגיד לכם שאפשר לפרש את ההלכה הזאת איך שרוצים. אבל בואי נתקדם. דיברת על המועדון הגברי, ואני שאלתי מקודם, האם תקבלי גיטריסטית? אני, בשלב זה של חיי, אין לי שום בעיה להגיד שאני רוצה לעשות העדפה מתקנת לנשים. זה מה שגלגלת עשו, והם גם הצליחו לתקן. אז את רוצה לשמוע משהו? לפני כמה חודשים, הוצאתי שיר יחד עם אניה בוקשטיין ואקו, שכל כולו היה הפן הנשי, המשפטים שגם אקו שם כתבה, וגם אני ואניה, שהן הכי הכי כאילו העצמה נשית, אבל לא ממקום כזה, לא באנו, יאללה, בוא נעשה שיר ביחד, כשירו שנשים שרות ביחד. הוצאנו את השיר הזה. זה בסדר שנשים שרות ביחד? לא, זה מדהים שנשים שרות ביחד. זאת אומרת, אני... נשים תמיד שרו ביחד, עוד מעט תגיד מה הקדשת פה. לא, לא, הכל טוב. השיר הזה יצא. ואנחנו קיבלנו תגובות מתחנות רדיו, שהם לא אהבו את השיר. למה את מצביעה עליי? כי אתם הכנסתם את זה. השיר חסתם, אז מה אתה שומע? לא, עשיתי כזה ככה, לא יודעת. אבל אני לא אומרת זה, אני אומרת, עכשיו השיר, הצלחה. כן. הצלחה, מהי הצלחה? פגשתי מישהו שלא הכניס את השיר, ואמר לי, לא אהבתי את השיר. שמות. למה? את לא אמרת שמות. את לא אמרת שמות. שדרן רדיו, שדרן רדיו. ואני זוכרת שהשיר הזה יצא, והוא עשה באמת הרבה רעש, והוא שיר פגז, הוא שיר מצוין. וזה היה שיתוף פעולה שלא קרה פה הרבה שנים, של שלוש זמרות, שכל אחת מאיתנו יש לה את הקהל שלה, וזה באמת שיר פגז שנקרא בנות. ושאלתי את הבחור, הוא אומר לי, אמרתי, אני יודעת שלא אהבת את השיר הזה. כן, אני אגיד לך למה, את יודעת, אני לא אהבתי את ההפקה, לא אהבתי את זה, לא אהבתי את זה. וכאילו, והוא אומר לי, ואני ממש מתבאס שהשיר הזה לא הצליח. אמרתי לו, למה את חושב שהוא לא הצליח? בוא להופעה שלי, בוא תראה מה קורה בשיר הזה. ואני אומרת לכם פה, ואני נשבעת. אז מה את בעצם אומרת? תראו, מה את בעצם אומרת? לך, לא, לא, מה את אומרת? אני אגיד לך, אני אומרת כמה דברים. אני אומרת, בסופו של דבר, השטח יותר חשוב מהכל. וכל הסטטיסטיקות האלה, אבל השטח סטטיסטיק... לא מדבר, השטח לא רוצה לשמוע נשים. אני, כל באישה ערבה. נכון, לא, לא כל השטח, מה פתאום? לא כל השטח. מכלילה. אבל אני יודעת שכשאני מגיעה היום עם שיר, והוא לא הצליח לפי דעתו, כי הוא לא ראה את זה בהשמעות ובמדיה פורס וזה, זה לא אומר שהשיר לא הצליח. אני אבל שיר, יש לי שאלה עליך. אם שיר אולי בהופעה שלך, זה לא אומר שהוא הצליח בשטח. כאילו, אני אומרת את זה. את יודעת, כל מגיעים מההופעה של אומן, רוב השירים שלו היו מוכרים, כי אנשים הם הקהל של האומן. אבל את חולקת על מה שהיא אומרת, שאולי טעם הגברים, אני שואלת, אולי טעם הגברים, אותו גבר ספציפי, הוא טעם שפחות... בוודאי. קודם כל, בוודאי. דבר שני, אני לא מדברת על הופעות שאני פותחת, אני מדברת על הופעות. אני מופיעה כל יום. רוב הקהל שאני מופיעה אליו, זה לא הופעות הפתוחות שלי, זה לא הזאפות וזה, זה הופעות של הברדרהוד. חברות הזמינו. הברדרהוד. אבל מה שאני רק אומרת, אפרופו ברדרהוד, שיש את יש את זה גם אצל אנשים. הלוואי שזה היה אצל אנשים, בגלל שאם זה היה אצל אנשים, זה לא היה נראה ככה. אין לזה גיבוי בטלוויזיה וברדיו. ובשטח הרבה פעמים, בגלל שכבר מלכתחילה, בבסיס, הרבה יותר קשה, וזה מתחיל מהעיריות, וזה מתחיל בכל כך הרבה דברים שהם כבר, שאני כבר לא יודעת על מה להצביע בדיוק, אבל זה פשוט, זה פשוט לא שם, זה יותר שם, זה יותר בברדרהוד הגברי, זה בטח בכל מה שקשור, בכל החבר'ה שמערכים אחד את השני, והם בכלל לא שרים עם נשים, שאני מתה על זה, ואני בעצמי שומעת את זה בכיף שלי. זה בסדר, זה מראים מאוד מצליחים, אני מאוד אוהבת, וזה פשוט, זה שילוב של המון דברים, זה מין כדור שליט שהתגלגל, ויחד עם זאת, שהייתה לי אחת הזמרות שדקלה הייתה אצלי בגלגלייב לא מזמן, לפני שנה, דיברנו על זה שכשהיא ילדה את הבת שלה, והיא אמרה, כשהיא הייתה מגיעה לחזרות או לבלנס, אז היו שואלים אותה איפה הבת שלה. כאילו, לא שואלים אותה. איך הפקרת את הילדה? כאילו, איך הפקרת את הילדה? ברור. וזה שוב שאנחנו חברה סופר סופר פטריאכלית, שלא, שמבחינתה ברגע שאישה יולדת, אז היא כבר... היא גם... יש עוד עניין של אישה עומדת על הבמה ומפגינה סוג של מיניות, זה הרי לא רק הכל. ואז, לא, ואז אני חושבת על זה שנגיד שמזמינים כבר את שירי לצורך העניין, ללא יודעת מה, לרמלה. אז היא לא תחשוב מה היא תלבש, היא לא תחשוב איך היא תזוז על הבמה. כאילו, בסוף, בסוף זה תופס אותך שאת אישה, ושאת תיזהרי לך, אני חושבת ואנחנו נמשטר אותך, לא עם הכל. אני חושבת שזה כבר לא קיים, אני חושבת שיש כאן מהפכה מטורפת בדבר הזה. אני חושבת שאת לא יודעת כמה זה קיים, ויש לי מחר הופעה שבה אני התבקשתי להתלבש באופן מאוד מאוד מסוים. תודה. וזה קיים, ואת יודעת מה?
אני גם עם זה חיה בשלום, כי אני חיה במדינה... זה בסדר. שיש בה הכל מהכל. זה בסדר. ואני מקבלת את כולם, ואני לא אגיע לשום הופעה בחיים שיביך מישהו או אותי גם, ואין לי שום בעיה לבוא עם הבגד גוף שלי, במופע די-ג'י שלי, למקום מסוים, ולבוא עם, עם הדבר הסגור הזה במקום אחר. ו... אני מכבדת ומקבלת את כולם, ונהנית ממה שאני עושה, ולכן גם אני היום יושבת פה, ואני גם באה ואומרת, המטרה היא בסוף לבוא ולהגיד, אנחנו פה, יש מספיק נשים, ויש גם brother girls, whatever, איך שנקרא לזה, במאחורי הקלעים, שהרבה גם לא מודעים. לגמרי. שאנחנו מדברות על זה המון, ושאנחנו פועלות המון מאחורי הקלעים, בשביל, זהו, פשוט להעלות את המודעות, להגיד, אנחנו כאן. השיר החדש הזה שלך, גן עדן, המדהים, ששמענו אותו פה מקודם, יש מצב שתתני לנו כמה שורות לטובת הנשים ששומעות אותנו עכשיו. ברור. ומשוכנעות, ובצדק, שהן תגענה לגן עדן, גם אם תשמעו גברים וגם אם נשים. אני רק רוצה לחדש לך, כי את זה את לא יודעת, שמי שכתב את השיר הזה זה חנן בן ארי. אז זה גבר. שלא שר עם... לא. זה הגבר, זה הגבר שלא הזכרנו את שמו מקודם, לדעתי, נכון? לא, לא, חנן בן ארי. לא, ממש לא. חנן בן ארי הוא לא רק חבר קרוב, הוא אח, והוא כתב... הוא איש מדהים וזה... את השיר הזה יחד עם... כולם מדהימים. יחד עם מורן דוד, שהיא אישה שהיא חלק מחיי, והיא כותבת, והיא חלק מהקריירה שלי. ואני מציינת את זה, כי הוא לא שר עם נשים. אבל מה, בדיוק מה שאמרתי, אני מכבדת את כולם, ואני לוקחת מכל אחד, והם לוקחים ממני את מה שהם יכולים ורוצים וצריכים. אנחנו כאן, הזמרות, אנחנו כאן, ואנחנו כאן כדי להישאר, וזהו, ומבחינתי זה, זה, זה מספיק רק שאמרנו את זה. אחלה, תתני לנו שתי שעות. אה, ניתן לכם. כן? תתני? איזה כיף. בלעדית. לוועידת הנשים. שמישהו ידליק לי שקט, שנייה לפני שזה נגמר, אני פוחדת. שכבר מחר האושר לא ידפוק בדלת אני אצעק עד שיפתח אם זה גן עדן אז איך הוא נשכח מהר כל כך מדהימה, מדהימה איך מפסידים הגברים שלא שומעים את שירי מימון שומעים, חולים עליי דלית רצ'סטר, גלגלץ ודיג'ית מדהימה, ותודה שהיית איתנו. תודה רבה. שירי מימון. תודה. תודה רבה. תודה. תודה לכם.